על זה שהיא בעצם הגבול של חדרה, הרכישה הראשונה של חדרה. אבל הסיפור ממשיך הלאה. במהלך מלחמת העולם השנייה מקימים הבריטים תחנת משמר על הרכס שמעלינו. אם תסתכלו לשם, אפשר ממש לראות את תחנת המשמר הבריטית. כשבהתחלה המטרה של תחנת המשמר הייתה, בהתחלה המטרה הייתה רשמית לפחות, להילחם נגד פלישה גרמנית מהים. הרבה יותר או די מהר היא הופכת להיות עמדת תצפית לזיהוי ספינות מעפילים. למה דווקא פה? נבין בהמשך. אבל הרבה פעמים קוראים לזה בטעות הרדאר של אולגה. היום אני מניח שיש שם רדאר, באותם ימים לא היה רדאר, מה שהיה שם זה מגדל תצפית. היום כן. אבל במקור מה שאנחנו רואים, הנה רואים את זה בתמונה מאותם ימים. רואים? באותו זמן היה מגדל תצפית. המבנה, רק החלק הזה של המבנה היה עם מגדל קטן, ועל הגג של המגדל אפשר לראות צריפון. ובצריפון הזה היה פנס רב עוצמה, ובעזרת הפנס הזה הם היו סורקים את הים ומחפשים אוניות. נובמבר 45 נוחתת בהרצליה ספינת מעפילים ונתפסת על ידי הבריטים. החבר'ה של ההגנה מבינים שזה לא רעיון טוב שהבריטים יכולים כל כך מהר לתפוס את האוניות, והם מחליטים לפגוע בנקודה הזאת. מחליטים לפגוע בנקודה הזאת בו זמנית, באותה שעה, באותה דקה בדיוק, ביחד עם משטרה נוספת שנמצאת לא רחוק מאיתנו, סינאלי, ליד הרצליה. והיה צריך להיות תאום מאוד מאוד מדויק בין שתי הנקודות. החבר'ה של הפלמ"ח עושים פה תצפיות ובדיקות, ומסתבר שמהכניסה הראשית, הכניסה הראשית היא כמובן מצד מזרח, כל האזור שם מוקף בשלוש גדרות תיל, כלבים, שוטרים, שומרים, והדרך היחידה להגיע בצורה כלשהי ממש עד קיר המבנה זה רק מכיוון הים. הרכס טיפה השתנה, אתם רואים שיש שם קיר, אבל תדמיינו שהיה שביל, שביל קטן כזה שהיה הולך מהים כמעט עד למעלה, ושם הם מגלים שיש רק גדר תיל אחת, כי משם הבריטים לא חשבו שמישהו יגיע. וכך אכן קורה. חוליה של פלמחניקים עם כמות גדולה של תרמילים של חומר נפץ עולים בשלווה בשביל הזה מעלינו באזור בית חנקין, שהיה נטוש כנראה באותם ימים. יושבת חוליית רתק של הפלמח, חסימות בדרכים, מבצע צבאי שלם על הנקודה הזאת. הם מצליחים להגיע כמעט עד הקיר, הם מתגלים ומתחילים, פותחים עליהם באש. אחד הבריטים עולה על המגדל למעלה ומנסה לראות עליהם, אבל הם כבר קרוב מדי, אז הם זורקים עליו רימון, שאגב חוזר ופוצע דווקא את החבר'ה שלנו. אבל הם מצליחים להגיע עד הקיר, מצליחים להניח את חומר הנפץ ולסגת. כאשר הם נסוגים, מגיעים בערך לאזור הזה, הם שומעים פיצוץ גדול מאוד גם מפה, וכמה דקות אחר כך גם מסינאלי, ונזק גדול מאוד נגרם לבניין הזה. הסיפור הזה לא נגמר טוב. הסיפור הזה, בוא אני אקריא אולי כותרת מעיתון משמר מאותם ימים. בשתי תחנות משטרת החופים בגבעת אולגה על שפת ימה של חדרה ובסינאלי הסמוכה להרצליה היו הלילה התפוצצויות שגרמו נזקים מקיפים. לפי ההודעה הרשמית נערכו התקפות על ידי קבוצות של יהודים שתקפו את התחנה בחומר נפץ ונשק אוטומטי. פצעו שני סרג'נטים, ארבעה שוטרים בריטים ושישה שוטרים ערבים ושני נוטרים ערבים. בקיצור, פעולה דרמטית, פעולה נועזת. הפעולה הזאת, הבריטים מגיבים עליה בזה שהם בעזרת כלבים וכנראה גם מודיעין, הם מצליחים להגיע לזה שהתוקפים יצאו מגבעת חיים. הבריטים מטילים סגר על גבעת חיים. שבת השחורה הראשונה. כן. הראשונה, הלא מפורסמת. כן. מטילים סגר. רק יש עוד אחת ברבת הכובש, ורק אחר כך ביגור. שלוש שבתות שחורות שם. כן. מטילים סגר על גבעת חיים. עכשיו, אני שמעתי את זה מיד ראשונה מאישה שהייתה נערה באותם ימים,
סיפרה לי שברגע שרצה השמועה שיש בלגן בריטים, כל הצעירים של כל היישובים באזור, היא מחדרה, רצו לגבעת חיים, ובקיצור הקיפו את הקיבוץ כולו בגדר חיה של צעירים, של אנשים, ולא נתנו לבריטים להיכנס. באיזשהו שלב זה יוצא משליטה והבריטים מתחילים לירות באש חיה על המפגינים. גם על זה יש לנו כותרת, יום דמים בחרוב השרון, 8 הרוגים ו-70 פצועים בהגנה על זכויות העלייה לארץ. צבא פורץ ליישובים הנצורים ויורה באנשים בלתי מזוינים. המונים מכל היישובים וסדרות הציבור חשים לעזרה. עמידה תוך דריכות ומשמעת למופת. קיצור, צעירים של כל האזור מקיפים את גבעת חיים, הבריטים עושים מצור, זה יוצא משליטה ונגמר מאוד. אבל בסיפור הבא, ברמת הכובש, הבריטים פגעו בהרבה יהודים. כצנזור הם השביתו את העיתונות הישראלית לכמה ימים, וזה היה סיפור לא טוב, לא. כן. רק אחר כך עיתון אחד, אני לא זוכר איזה עיתון, שחרר את הידיעה, ואז הוא נסגר לחודש ימים. חברים, הסיפור לא נגמר, זוכרים? התחנה נפגעה, התפוצצה, אבל הבריטים לוקחים את הפאבליק, איך זה נקרא? פאבליק דיפרטמנט, מחלקת העבודות הציבוריות, המעץ, בעיקר פועלים יהודים, ומשפצים את המקום להפעלתו מחדש. השיפוצים לוקחים כמה שבועות, וההגנה מבינה שזה לא יכול, זה לא ייגמר טוב, צריך לעשות משהו. ואז אומרים, והבריטים מבינים שהמקום תחת סיכון, ומקיפים אותו בהרבה מאוד משטרה, והרבה מאוד חיילים, אבל בהגנה, בפלמ"ח יש להם ראש קצת יצירתי. אמרנו, פועלים השיפוצניקים היו בעצם יהודים. מה עושים? לוקחים פלמחניק מהכשרה אחרת, שגם יש לו כמה תעודות זהות, וגם הוא צבאי, זה המקצוע שלו. עושים לו קורס מזורז בחומרי נפץ ושולחים אותו לעזור פה לחבר'ה. רוב החבר'ה לא ידעו מה הסיפור שלו, הוא עוד פועל שהגיע. הוא מסתובב, מרחרח, צובע קצת, המסע קיר אחד, יש עדות שלו ביוטיוב, אפשר למצוא את העדות שלו. הוא גם מספר שהוא צבע קיר אחד. ותוך כדי העבודה מביאים לו בטנדר פחיות של צבע. מביאים לו פחיות של צבע והוא נכנס מתחת למגדל עצמו, אתם רואים יש את המגדל, מתחת למגדל יש חדרון קטן, מתחת למדרגות של המגדל יש חדרון קטן, הוא יפה בצורה מסודרת, מסדר בתוך החדרון הזה 11 חביות שמלאות בחומרי נפץ וקצת סיד למעלה כדי שהם ייראו טוב, גם מלכלכים אותם, מייצרים מצב. אחרי שהוא גומר את הכל, הוא נכנס לחדר, מדליק את הפתילים שהיו של כמה שעות, צובע את הדלת וכותב עליה בגדול צבע טרי, ויוצא לאכול צהריים. יוצא בשקט לאכול צהריים, הולך לכיוון חדרה. מתקשרים למשטרה, אומרים להם תקשיבו, מתקשרים אומנם לחיפה, למפקדה, כי פה כנראה לא היה טלפון. אומרים, מלכדנו את המשטרה. אומרים לבריטים, תפנו. הבריטים מתעלמים לגמרי מהסיפור הזה. כמו בהרבה מקומות, כן, מתעלמים. אבל לפני זה אני רוצה להראות לכם כותרת נחמדה. ב-21 לינואר 46, עיתון הבוקר, אוקיי, עיתון הבוקר, אתם לא תצליחו לראות, אבל לכן הגדלתי לכם, אתם רואים פה בקטן יש איזו שורה קטנה שכתוב בה משהו, אז הגדלתי את השורה הזאת, ורואים מה כתוב? אני אראה. סימן שאלה. יפה מאוד. יש כאן ידיעה כזאת, תחנת גבעת אולגה הופצצה שנית, סימן שאלה. למה? העיתון הזה יוצא בבוקר, אבל עורכים אותו כבר בערב, ובערב רצו שמועות שקרה משהו. שמעו פיצוץ ענק בערב מאזור אולגה, לא יודעים שום דבר. אז כמו בהיום בטיזרים שעושים לנו פרומואים, אז יש פה פרומו. האם התחנה הופצצה שוב? והתשובה היא? בוודאי. נשמע כמו סרט. אכן, אז זהו, אז יש פה פרומו מיום קודם, זאת אומרת מיום הפיצוץ בערב עוד ידעו שקרה משהו, יש פרומו בעיתון, ולמחרת מספרים את הסיפור עצמו, ויש פה עוד כתבה מעניינת.
אז זוכרים, הצבאי שם את חומר הנפץ, הולך הביתה, כל הצוות יוצא, אבל לכולם ברור, מה לכולם ברור? שהבריטים יודעים מי החשודים, הרי לא כל אחד יכולה להיכנס. ולכן תקראו מאותו יום, יום לאחר הפיצוץ, כתבה כזאת, כותרת, נכפתו לשם שוד מכוניתם. חמישה יהודים כפותים בידיהם וברגליהם נמצאו אתמול ב-4 אחר הצהריים בפרדס קרמניץ, שבדרך לגוש עטה, מי שמכיר עטה צומת היום, צומת כביש 4. קרמניצקי היה יושב ראש קק"ל הראשון. כפי שהתברר אחר כך, אלה היו העובדים מטעם המחלקת העבודות הציבוריות של הממשלה בחיפה, בקמפ בגבעת אולגה. ליד עטה. ליד עטה. לא, לא, ליד בריכת עטה, פה ב... על כביש 4, לא רחוק מאיתנו. שבחוף חדרה, ביניהם היה המהנדס ארליך ועוד שמות של אנשים. בזמן חזרתם מהעבודה, הם יצאו מהעבודה בערב, בטנדר של המעץ, קשרו אותם 4 אנשים, וכפי שנתברר אחר כך, היו אלה שלושה גברים ובחורה אחת, הביאום לדרך צדדית שבגוש עטה, ורצו לברוח עם המכונית. כל המטרה, לגנוב להם את האוטו. אך המכונית התקלקלה ונתקעה בדרך ונאלצו לברוח. אז לנו נשמע שבמקרה באותו יום שהיה הפיצוץ, או יום למחרה, לא, באותו יום בצהריים, צהריים לפני הפיצוץ, במקרה גם היה שוד רכב. תפסו איזה רכב של המעץ, במקרה את הרכב של השיפוצניקים פה, והרביצו להם קצת וגנבו להם את הרכב, אבל מה, הרכב נתקע והכל נשכח. מסתבר שזה בכלל לא זה. זאת הייתה פעולת הסחה, כדי להוריד, לתת הליבי לחבר'ה של המעץ פה, כדי שלא יערבו אותם בסיפור. אמרו, הם בנו סיפור שבו חטפו להם את הרכב, הם בכלל לא יכלו היו לעשות את זה, כי זה הפיצוץ היה רק בערב, אף אחד לא ידע שיש השעיה של יום שלם. תפסו אותם, הרביצו להם, זרקו אותם כפותים בפרדס, סיפור נהדר לתת להם הליבי, וככה באמת הם יוצאים, החבר'ה האלה יוצאים נקיים מהסיפור. המשטרה עדיין חוקרת, אבל הם יוצאים מהסיפור. שאלות עד כאן? עדיין חוקרים. הזחילה מפורסמת בצהל 60 על 6 בגלל הפיצוץ במשטרות. כן, לדעתי לא מפה, מחיפה. מסלע מריס, כן. אז זהו זה חברים, זאת תחנת משטרת החופים הבריטי, לא להגיד בטעות רדאר, כי פה לא היה רדאר, בחיפה כן היה רדאר, פה לא היה רדאר, מה שהיה פה זה פנס ענק. והסיבה שכל כך הבריטים רצו לשמור על החוף הזה, הם ידעו מה הם עושים. חברים, נמשיך? תנו לי רק להוביל. זה לא נהרס לגמרי, בפנים בעיקר נהרס, זה עשוי מבטון, זה לא נהרס. לא, אני ממשיך למטה. למטה. לא, אני רוצה לעקוף את הרכס. לעקוף את הרכס. את הכלובים של הצבים. אני רואה שאנשים כבר מתחילים להישבר, אבל אין שם, צריך ללכת די הרבה כדי למצוא ירידה. כן. הכי טוב מפה. יש שם קטע תלול, אני די... עכשיו נעשה קצת חזרות, קודם כל שמעתם את השיר, ברור לכם על איזה נושא אנחנו הולכים לדבר. אני צריך את כל הילדים מתחת בגיל 6, זה רק אתה בגדול. ידידי, ידידי.
אתה צריך להתאמן במשפט הבא. אני יהודי מארץ ישראל. מעולה. עכשיו כולם, אני יהודי מארץ ישראל. למה המשפט הזה חשוב לנו? מעפילים. בוודאי. ומה עושים פה מעפילים? מה עושים פה מעפילים? אז אני אספר סיפור. לחדרה... זה הסיפור של כבר ריטקין עם כל ה... נגיע גם לזה? לא נגיע לזה, אמת. לחדרה היה מתחילת שנות ה-30 קצין, מפקד משטרת חדרה, היה יהודי. יהודי חביב בשם פנחס מיטלמן. והיהודי החביב הזה היה בדילמה קשה. מצד אחד הוא היה אחד מקציני המשטרה היחידים בשירות הבריטי שהיה יהודי, עוד מפקד תחנה. מצד שני היו צריכים אותו. למה היו צריכים אותו? הוא מספר ככה. יום אחד נפגש עם ישר פלד, מפקדי ההגנה בחדרה. הוא גילה לפני את מצוקתו. מוניית מעפילים בשם ולוס. אנחנו מדברים על שנת 34, ולוס 1, ולוס א'. עוד לפני הרוויזיוניסטים. עומדת להגיע בלילה לחופי חדרה, ויש לעשות משהו כדי שהמשמר לא יגלה אותם. מיטלמן, הוא אמר לי, האם תוכל לעזור לנו? שאלה, עניתי לו, וכי יכולתי שלא לעזור, הרי בני עמי אלה המדבקים על שערי הכניסה לארץ. הן גם אני יכולתי להיות אחד מהם. והיה לי ספק שעליי לעזור. מבינים את הדילמה, מצד אחד הוא החוק, מצד שני הולכים, הוא מסייע לדבר עבירה. לא היה לי ספק שעליי לעזור. ידעתי אומנם שכל מעשה שלי יעמיד בסכנה את מעמדי במשטרה ואולי אפילו את חירותי. אבל לעצמי לא דאגתי, רק חושש הייתי למשפחתי. אעשה כל שאוכל, אמרתי לפלד, וללא היסוס נוסף. אבל אם וקרה איתי משהו, היה מישהו שישים לב למשפחתי? פלד הבטחה לי בעל פה, כמובן, אך אני הסתפקתי בהבטחתו. זאת אומרת, קצין המשטרה היהודי מקבל ידיעה מתישהו אמורה להגיע, הוא מקבל אחר כך את הידיעה מתי בדיוק, אמורה להגיע ספינת מעפילים. לאן בדיוק? דרומה מחוף חדרה. ההנחה ההגיונית היא שזה לכאן, למפרץ הזה. אם לא לכאן, אחד ימינה, אחד שמאלה. אבל ההורדה הייתה איפשהו כאן. מה עושה מיטלמן? רוב השוטרים שלו היו ערבים. חלקם יהודים, חלקם ערבים. הוא הולך ומוציא להם הוראה ללכת לשמור באזור קיסריה. הוא אומר, יש שמועות שהולך להיות בלגן באזור קיסריה. המשמר של חדרה הולך צפונה, בלילה מגיעה לפה ספינת המעפילים, חבלים לחוף, מורידים אותם אל החוף, ומפה יש לי עדויות של נערי חדרה שכולם התגייסו למשימה ועמדו לאורך הדרך וסימנו למעפילים את הדרך מאיך להגיע מפה לחדרה בבטחה, בתוך היער מתחו חבלים כדי שאפשר יהיה ללכת ולא לאבד את הדרך. חלק מהמעפילים יורדים פה, זו הייתה ספינה שיועדה ל-150 איש, אבל בסוף עלו עליה קרוב ל-400 איש, אם אני זוכר נכון, 300 ומשהו איש. חלק יורדים פה, הם לא מצליחים לסיים את כל ההורדה. הם מפליגים איתה טיפה דרומה, ממשיכים בויטקין, אבל ההתחלה היא פה, סירה אחת נשברת להם, אז הם לוקחים אותה לאיזה פינה ושורפים אותה, אחת מסירות ההורדה, כי האונייה לא מתקרבת עד החוף. אז רבותיי, פעם באה שאתם שומעים סיפורי ההפלה, אוניית המעפילים הראשונה, חדרה, בסיוע של קצין המשטרה, זה לא נגמר בזה. הצליחו להיכנס? שנה זה היה. חלק כן, 34, 1934, אוניית המעפילים הראשונה המשמעותית. לאחר מכן מגיעים לפה קצינים ממשטרת חיפה. מחפשים הוראות, מחפשים עדויות, מנסים להפליל את מיטלמן כמה שמצליחים, והם לא לגמרי מוצאים עדויות, אבל בכל זאת אומרים לו, תקשיב, אתה בעייתי, אנחנו מפחדים להשאיר אותך פה לבד, בוא נעביר אותך, לא נסתר אותך, נעביר אותך לירושלים. מיטלמן עושה את מה שהוא צריך לעשות, שם את המפתחות, כמו שאומרים היום,
מאיים בהתפטרות. הבריטים כנראה נבהלו, אולי כי לא יודעים את מי לשים במקומו, אולי כי לא רצו שזה יתפתח למהומה גדולה, רצו להשתיק את העניין. השתיקו את זה, אבל הוא מספר שחודשים אחר כך עוד היו באים לתחקר פה את הערבים בסביבה ואת העדויות, לחפש האם הוא היה מעורב. הוא איכשהו יצא מזה, אבל תזכרו שכמעט בקצין המשטרה של חדרה הולך לכלא בגלל העזרה שלו. עכשיו איפה בחורצ'יק? בחורצ'יק, למה לימדתי אותך את המשפט הזה? חלק גדול מהאנשים שהגיעו בספינות, הגיעו יהודים מחוץ לארץ, מאירופה, ברחו מהיטלר, הגיעו לפה, חלק גדול מהם לא ידעו עברית, אז כדי שלא יתפסו אותם, היו מביאים המון אנשים מהסביבה, יהודים, מערבבים את כולם ביחד, וכשהיו יורדים האנשים מהאונייה, היו אומרים להם, אם בא השוטר, אם בא מפקד, מאיר לך עם פנה, צועק עליך משהו, אתה אומר, כולם, גם הישראלים וגם העולים אומרים את אותו משפט כולם, אני יהודי מארץ ישראל. ואז כשתופסים מישהו לא יודעים להגיד אם הוא הגיע באונייה, או שהוא אחד מהילדים של חדרה, ולכן לא עשו להם כלום. אז עכשיו אתה יודע. היה ספר לבן ב-39. כן, עוד לפני. כמה ספר לבן? כן. 34 עוד היה אפשר לצלול. כנראה שהיו קצת... הכל לפי הרנטות. הכל לפי הקצוות. אם מדברים מתי באמת התחילו הבריטים לעשור עלייה, אפשר היה לעלות חצי, אז למה צריך את 94? בעצם ההגבלות התחילו... כן. אוקיי, אם לא, אז לוקחים הסרטיפיקטים, מורידים מה מכסות. אז ככה, כמו שאני אומר, גם בעדויות פה כתוב שחלק הורדו פה, ההורדה התחילה פה והם המשיכו להוריד בעוד כמה מקומות, אז יכול להיות שהורידו גם שם. ברוב הספרות, ברוב המקומות שאני מצאתי, תמיד מדברים על ויטקין, אף אחד לא מדבר על חדרה. אני לא חולק על העדות של מיטלמן, מיטלמן היה איש המקום, הוא יודע בדיוק איפה הוריד את האנשים. אז זהו, קודם כל, הנה, יש פה תמונה של מיטלמן עם אנשי ההגנה, כנראה קצת יותר מאוחר, אבל מיטלמן, מיד אני אעביר לכולם, מיטלמן הוא עם הקולפק, עם הדים, וחברי ההגנה וחברי מועצת העיר, או ועד העיר זה היה עדיין, זה עוד לא היה עיר, באיזה פגישה שלהם יותר מאוחר. עם השחור? כן, עם הקולפק, עם המדים. זה מיטלמן, זה מאירסון שהיה הוז אנד הוז בחדרה, ויש לנו כאן עוד תמונה של מיטלמן במדים. מי שהיה בסיור בחדרה זוכר, הצגתי אותה גם שמה. דומה להבין קצת. מה זה? סגירת אורד וינגר. זה מיטלמן? זה מיטלמן, ותמונה מאוד מרגשת. מיטלמן ידע יפה מאוד לספר את הסיפורים. ראיתם, קראתי מהספר שהוא כותב, לא, הוא לא עורך אותו, אבל הוא מביא את הסיפורים. מיטלמן אהב מאוד לספר סיפורים, לספר את הסיפורי גבורה שלו, סיפורי משטרה שלו, ואחד האנשים שהריץ אותו והקשיב בשקיקה לסיפורים שלו זה הנכד שלו. הנכד שלו יושב כאן ומקשיב לסיפורים. גם הכלב מקשיב. הנכד שלו... סיפור מרגש, חבר'ה. נכון? אז זה הנכד של מיטלמן, הנכד שלו אמירקה, זהו אמיר מיטל, מי שמכיר. הוצאת המפחתות הזה. כן. אמיר מיטל, שהסיפורים של סבא, ככה ההורים שלו סיפרו לי, הסיפורים של סבא הם אלה שגררו אותו לרצות להיות חייל, והוא ביוזמתו הולך לפנימייה צבאית כבר בגיל תיכון. את המשך סיפורו סיפרנו גם שמה, מתגייס לגולני, עולה יפה בסולם הדרגות, וכאשר הוא ב-88, כאשר הוא מגד של גדוד 13, אם אינני טועה, הוא נהרג בלבנון, בפעולה בלבנון. אבל הנה תמונה מאוד מרגשת של הילד עם סבא, ששומע, סבא מספר את כל הסיפורי גבורה, והוא מאוד נרגש מהסיפורים האלה. רגע, אבל תספר שאתה ענף את אולי. זה לשם. ספר כבר, זה עם הכלב, נו, ספר כבר. זה לשם. זה. לא, אז נשאיר את זה לסיור הבא. חברים, כמה דברים שאני רוצה שתראו. א', תסתכלו רגע טיפה צפונה, רואים את תל גדור, איפה שהיינו לפני כמה דקות, רואים את העוצמה שלו, כמה הוא גבוה מעל הנוף, וגם רואים שהוא גודד, רואים את הסלעים שמתחתיו, זה בעצם חתיכות שנפלו ממנו עם השנים. תכף נרד למטה, נסתכל קצת, נראה קצת יותר גיאולוגיה.
אבל שאלות עד כאן, רק תשימו לב עוד דבר קטן, יש כאן שרידים של עמדה. ייתכן שהיא עמדה בריטית, אנחנו לא יודעים בדיוק, אבל יש פה עמדת שמירה. ויכול להיות שוב, זה מחזק לנו את הסיפור ואת העובדה שכאן נוחתת אוניית המעפילים. הבריטים בעקבות הסיפור הזה מכינים לעצמם פה עמדת זקיף, וזה גם הסיבה שבאולגה, על המצום באולגה, מקימים את תחנת המשטרה. אגב, בהתחלה תחנת המשטרה שם הייתה זרק אור ואוהלים, גרו שם שומרים, ויש לנו פה עוד עדות, כבר לקחת לי? עוד עדות נחמדה, תביא. יש פה עוד עדות נחמדה, מיטלמן היה מפעיל, או באיזשהו שלב הוא ביקש, אל תגידו לי. אל תגידו לי, אני מסובך גם ככה, אל תגידו לי, תסתדרו לבד, אבל הוא היה לו חושים, הוא ידע מתי מתפתח משהו. אז מספר מישהו מחדרה שלא היה שוטר. הוא אומר, הייתה לנו שיטה נוספת, על פי הרמזים של מיטלמן, יצאתי יחד עם עוד חבר, כשאנחנו מצוידים בבקבוקי קוניאק, אל תחנת משמר החופים. אותה תחנה שהיינו ליד, אבל אנחנו מדברים על שנות ה-30, עוד לא נבנה המבנה. כן עמד שם כנראה זרקור, והיו שם שומרים ששמרו שם. הוא אומר ככה, היינו נכנסים לאוהל, עוד הוכחה שלא היה מבנה, מציבים את הבקבוקים על השולחן ואומרים, באנו לשתות, עדיף לכם שלא תצאו החוצה. היינו יושבים, שותים, מעבירים את הזמן, וככה המעפילים היו עולים לחוף. שאלות עד כאן, חברים? אנחנו נמשיך? יאללה, הבחור שקראו לו תובל גבירצמן, מי שהיה בסיור הקודם, בוודאי זוכר את הסיפור עליו, בן כיתה של טול, של אמיר, שגם הוא נהרג בלבנון, מלחמת לבנון עוד הרבה לפניו, מלחמת לבנון ב-82 בשדה התעופה של ביירות. והראיתי בסיור הקודם תמונה משותפת שלהם, שני חבר'ה יושבים, שני חבר'ה ששניהם הפכו גיבורים בטיול שנתי של הכיתה ביחד. ספר על השיר, העיניים השיר הזה לסיור יש את זה ביוטיוב. הסיור כולו צולם ואפשר לראות משהו כמו 4 שעות בסך הכל, אבל זה מחולק לחלקים. אפשר להיכנס לערוץ של עמיתים, לחפש את הסיור בחדרה ולשמוע את כל הסיפורים האלה, או פשוט להזמין סיור נוסף ואז נעשה אותו שוב. כן, שאלות עד כאן. אפשר להוסיף משהו רגע, כן. אחר כך, אולי. אריה ברד, ששמעתי בבוקר, קיבל איתור מופת במלחמת יום כיפור. הוא היה בטנק של אחי, שהטנק שנפגע. יש לי קשר אישי, נעלי ברד, שהוא בן חדרה. אני לא יודעת כמה כוח יש לנו לעמוד ככה, כי... בואו נמשיך.